זי, אפשר לומר שנה טובה, ניצחון ראשון לשנה החדשה. קודם כל, להשתדל לעשות את הרעיון הזה במקסימום, אין לי קול, אז אני אסיים את זה ואני אשתוק עד יום שישי. שנה זה שנה עברית, זה שנה של האזרחים, אז לא נתייחס לזה. ושנה טובה יותר חשוב, את יודעת, בדברים היותר חשובים, חטופים והמלחמה והכל. אבל כן, כן, תקופה טובה אחרי כל מה שעברנו, שחקנים באמת. רואה אותם באימונים, קשה להם. נועם היום כמעט נגמר, אבל תחבר להם. כמו שאמרתי, יש לנו קבוצה טובה, אמרתי לי גם שיש לנו שתי נקודות. שחקנים עכשיו מקבלים ביטחון, מתחילים להראות מה שיש להם ויש להם. מקווה שימשיך ככה. הפקעתם הרבה שערים היום יחסית למשחקים קודמים שלכם. הרגשת באמת ששערי טדי נפתחים בפניכם היום? שהמגמה הזאת באמת נמשכת בעקבות השערים גם? זה מכבי פתח תקווה בעידן של בן אילם, קבוצה שלוחצת. היום עקב המצב שלהם הם באו וחיכו לנו. ה-5-3-2 הנסוג היה לנו קצת קשה. כבר רציתי לתקן את זה במחצית, אבל עשינו שתי פעולות מבריקות שהורידו אותם ל-2-0. ושוב, קיבלנו גול מיותר, אבל כבר כשמובילים, זה מה שלא קרה לנו כמעט רוב עונה, יש כבר שטחים. אבל שחקנים שלנו יודעים מה לעשות עם שטחים. כמה אתה מרוצה ממה שאתה רואה לאחרונה מהשחקנים? הייתי מרוצה מהם כל העונה. אמרתי את זה גם שנראינו פחות טוב, המשחקים שנראינו טוב והפסדנו. קראו לנו דברים באמת הזויים, כולם אשמתנו. אבל אני האמנתי בסגל הזה כל הזמן, שנו קבוצה טובה ושחקנים טובים, שצריך להאמין בהם ולתת להם שקט, ושימשיכו, שישארו בריאים ושימשיכו. שאלה אחרונה, כדי שעושים לך את הכל, מתי קרה שאיבדת את הכל? מרגעים של שמחה או מרגעים של עצבים בסוף? היום הייתי עצבני על משהו ספציפי, אבל לא נדבר עליו. צריך לשתוק קצת יותר, אבל השחקנים שלנו הם לפעמים קצת ילדותיים, וב-3-1 עושים דברים קצת קשים, מה שיכול להיות קל, אבל בסדר, אני אאבד את הכל והם ימשיכו לנצח. תודה. תודה לכם. אופק, איך התחושה? 3-1, עוד 3 נקודות, עליתם למקום התשיעי בטבלה, לאן זה ימשיך? קודם כל רוצה להתחיל בהקדשה של הניצחון והגול לזכר מירון, חייל מיהלום שנפל אתמול, ואני רוצה להקדיש לו את הניצחון הזה. המשחק כיף, אושר, כיף נצח. ממשיכים במומנטום הטוב שלנו, וככל שאנחנו נכפוש במחצית הראשונה כל הזמן, ירדפו אחרינו, וקשה מאוד לרדוף אחרינו. כל השחקנים באמת, דברים מתחילים להתחבר, להתגבש, אנחנו רואים את זיו קצת יותר מרוצה. איך מתכוננים כבר נדבר כזה על המשחק הבא, שהולך להיות משחק לא פשוט נגד קבוצה צמרת, מכבי חיפה בחוץ, משימה לא קלה. כן, אין לנו כל כך הרבה זמן לעשות אימונים וזה, אבל את יודעת, מתאוששים, עושים אחר אימונים תוששות, רואים וידאו, זיו יודע להכין אותנו. כמו שזיו אמר, כל הרעיונות, יש תהליך במועדון הזה, אין לחץ, סומכים על זיו, סומכים על כל המועדון, סומכים על האוהדים, אנחנו בסופו של דבר מביאים את זה למגרש. ברמה האישית, אתה רואה את השנה הזאת שהקבוצה עובדת כזה מהפך, מתחילת העונה לעכשיו, איך אתם מסבירים את זה, ואיך השינוי באמת הגיע לחדר ההלבשה גם? חדר ההלבשה שלנו תמיד היה מגובש. תמיד, את יודעת, ככל שאתה מנצח, אז זה יותר כיף. אבל עדיין היה מגובש, שמחנו על זיו. כל השחקנים תמיד הרימו אחד את השני. ואת רואה שזה הולך. זה הולך, זה מומנטום חיובי. כולם שמחים, יש יותר ביטחון. כובשים שערים. הבאס עדיין זה לשמור את השער הנקי שרק פעם אחת בעונה הזאת ונעבוד על זה. אופק, אתה שחקן מאוד מבוקש, גם יש מאוד שרוצים אותך מעבר לים. כמה אתה קשור למועדון הזה ומה הסיכוי שאתה עוד נשאר בו בחלון העברות הקרוב? החלום שלי תמיד זה לשאוף הכי גבוה ולהגיע לאירופה. אבל כרגע אני בהפועל ירושלים, משחק הבא מכבי חיפה. שיהיה... באים לנצח. בהצלחה. תודה רבה.